של הספר רבנו ארבע כרכים שיפנה אליי. האם מותר לנגן בכלי חמת חלילים? היה אפשר לאסור את הכלי מכיוון שהוא עשוי מאור של בהמה טמאה. בהמה טמאה אסור לאכול, אבל אפשר לעשות כל שימוש. יש אמנם דין שאסור לגדל בהמה טמאה, גזירה שמה יאכלו, אבל לגדל בהמה טמאה לדברים אחרים ומוצהר בצורה ברורה, אין איסור. על כל פנים מותר לתופף בתוף של אור בהמה טמאה. אפשר לרכב על סוס בהמה טמאה. לא שומעים? אפשר לרכב על סוס בהמה טמאה. אפשר להיעזר בחמור בהמה טמאה. אפשר להיעזר בכלב שמירה, שלא מזיק כמובן, בהמה טמאה. אפשר ללבוש פרווה של דוב בהמה טמאה. אפשר ללכת עם שטחיימל מפרוות שפנים. מה? שועל. יש שועל שזו בהמה טמאה. אפשר להשתיל איברים באדם מחזיר, כי כבר כתוב הגמרא שמאי החזיר דומים למאי האדם. אפשר להשתיל קרנית מחזיר, לא נעים. למה לא נעים? התורה גזרה לא לאכול. אפשר לשים תמונות של בהמה טמאה, למשל הווה קל כנשר, גיבור כארי, רץ כצבי, מה שכחתי, אז כנמר, לעשות רצון קונך. יש בתי כנסת עם ציורים. מי שאוסר ציורים כאלה זה חידוש. הקיצור, אפשר להשתמש, ריבונו של עולם ברא בעלי חיים, שנשתמש בהם. בזה הם מקבלים ערך. שאלה הבאה, מה לענות לטוענים שאפשר להתיר עלייה להר הבית? קושי א', אם אנחנו לא מתירים לאנשים לעלות לפי הסימונים, זה בעיה, כי אותם אנשים שעולים, אם נסמן להם איפה מותר, נציל אותם מעונש כרת. כגון הרב גורן, שסימן איפה מותר בכל הדעות. כלומר, במקום לאסור, עדיף לומר, פה מותר, פה אסור. הבעיה היא
שהכל אסור. הבעיה היא שאומנם הרב גורן, שהגאון עצום והוכיח שיש מקומות מותרים, אבל יש גדולי ישראל שסתרו את דבריו מכל וכל, כגון הרב זלמן קורן, קורן גורן, שעם כל כבודו והרצתו העצומה לרב גורן, סתר את כל ההוכחות. בסך הכל, יש 11 שיטות לגבי גבולות הר הבית. ברור שמה שנקרא היום הר הבית זה הרבה יותר גדול, כי הר הבית הוא תקעמה על תקעמה, 250 על 250, יש הרבה יותר. אבל איפה כן, איפה לא, אין שום דבר ברור. הוא כבר אמר, אחד מגדולי ירושלים, מן השמיים, יש חומה מסביב. אז אין סיכונים. אז אנחנו יודעים שעד החומה מותר, והלאה אסור. אגב, יש גדולי ישראל שחלקו על זה. ואמרו שגם עד החומה אסור. יש שלא התקרבו לכותל המערבי, אלא עמדו בקצה השני לחוצים אל הקיר. יש אוסרים בכותל הדרומי להתקרב, כי אולי אף על פי שזה מחוץ לחומה, זה הר הבית. אבל רוב גדולי ישראל מתירים כותל דרומי, כותל מערבי. אבל לגבי איסור כרת, זה לא ככה. יתר על כן, העולים להר הבית כבר סימנו ואמרו פה כן וכה לא, וזה מועיל, זה לא מועיל. אנשים נכנסים, עוברים לכל המקומות. גם מה שנקרא כיפת הסלע, אין שום הוכחה ששם היה קודש הקודשים. אין שום שרידים של קודש הקודשים. מלך, סולטן, הסולטן, כבש, זרק את הנוצרים, עובדי עבודה זרה, ולהודות לאללה, בנה את הדבר הזה. אין לזה שום קשר עם קודש הקודשים. היחיד שמזכיר את זה, זה הרדווז. מי היה המקור של הרדווז? אגדות של מוסלמים, של ערבים. אפשר לסמוך על אגדות של ערבים? זה כל מה שיש לנו. והרדווז עצמו, יש לו כל מיני חשבונות ומדידות שסותרות מה שהוא בעצמו אומר. הוא יודע שזה סתירות. ולכן, אף אחד לא יודע. ב', הם אומרים, תראה, נסמן ונעלה למקומות שמותרים לכל הדעות, כי הם לא הר הבית. על זה יש פלפול של הרבנים החרדים. בסוגיית כיבוד אב במסכת קידושין למד בערך, אביו אמר לו, תביא לי כוס קפה, אמו אמרה לו, יביא לאביו, כי גם אמו מחויבת להכין לו אוכל. גמרא, קשיא, אביו, אמו היא ודאי, אביו הוא ספק, כי אולי זה לא אביו. וספק אינו מוצא מידי ודאי. ולכן הוא צריך להביא לאמו כי ודאי, ולא לאביו כי הוא ספק. קושיה מעניינת, תירוץ פשוט. אמא, הבאתי לך ולא לאבא, כי את ודאי
ואבא, ספק אבא שלי, מה תגיד אמו? תיתן לו סטירת לחי, גלגל אותו במדרגות, וזה חצוף אחד, שאתה מעלה השערה, שאני נעפתי עם אדם אחר, אותו דבר. אתה אומר, מותר לי לעלות למקומות האלה של הר הבית? כי הם לא הר הבית. הם לא הר הבית. אתה רוצה סתירה? שאתה מוכיח שזה לא הר הבית? אז מה כל המעלה שלך לעלות להר הבית? כדי לעלות להר הבית הוא מוכיח שזה לא הר הבית. פלפול חרדי מעניין. אי אפשר ל... להתרחק לקודש הקודשים. לא הבנתי, מה הכי יותר קרוב? מה הוא אומר? הם עולים כדי להיות קרובים לקודש הקודשים. אז מה אנחנו יודעים, אז מה זה אומר? אתה שואל שאלה לא קשורה. גם אם זה לא הר הבית. מה? גם אם זה לא נקרא להיות הר הבית, עדיין יש מעלה להיות יותר קרוב. גם אם זה לא הר הבית? יותר קרוב מהכותל. האם אין מעלה להיות יותר קרוב מהכותל שהוא קרוב י' א' אמה? זה לא הר הבית. הכותל הוא קרוב י' א' אמה. הוא קרוב י' א' אמה. לקודש הקודשים. ואין שום מקור לזה שיש מעלה להיות קרובים לקודש הקודשים. איפה זה כתוב? אין מספיק מצוות בתורה, וכל הספרים האלה מלאים שצריך להמציא חדש, מצוות חדשות? לא. אין מצווה כזאת. של הבית. עונש כרת, ספק, יש גם בברזים של כל אחד בבית, שזה ברז, ברבור, מה זה ברבור? לא יודע, ברז, שבטעות אדם עלול לפתוח את החמים ויעבור על סקילה וקרת, ולא מבקשים מהציבור להוציא את הברזים מבתיהם. פלפול מעניין. כלומר, בשבת אתה עלול לפתוח את הברז של המים החמים, ואתה עובר על קרת וסקילה, ולא אמרו להוציא את הברזים. אם כן, אתה רואה שמותר להסתכן ואיסור כרת. יש להם זמן פנוי. קודם כל, הברז של המים החמים, כולם יודעים, מים חמים אסור, מים קרים מותר. וכולם מבינים את זה, ואף אחד לא עובר על זה. אלא אם כן הוא שכח, מתוך הרגל. זה נקרא מתעסק. מתעסק זה לא שוגג, זה שום דבר. מה זה מתעסק? אדם רגיל, כשיוצא מן החדר, לוחץ על המכבד, חיבה בשבת. זה מתעסק. זה לא שוגג. שוגג הוא רוצה לעשות מעשה, אבל לא יודע שזה שבת, הוא לא יודע שזה אסור. והוא בכלל לא רוצה לעשות. אז הוא יתבלבל פה בברז. וגם מה הבעיה של ברז המים החמים? כשאתה מושך חמים, נכנסים קרים בתוך החמים. נכון, נכון. יש איזה שם, שכחתי את השם. מה? שונקר. יונקר. בוודאי, צריך לפני שבת לכבות את היונקר. אין שום צורך ביונקר בשבת. מחבים. נכנסים מים חמים בקרים, קרים וחמים ומתחממים בחמים.
לפי הרבה פוסקים, זה גרמה או חצי גרמה. עזוב, עזוב. חיפשו לחמם למרחוק. נו, פה אני בכלל לא מתכוון להדליק את האור. לא, לא שכחתי שזה שבת. אני יודע 1,000,000% שזה שבת, אבל מתוך הרגל. זה נקרא מתעסק. לא, הוא לא שכח. הוא יודע 100% שזה שבת, אבל יש לו תנועה אינסטינקטיבית. זה נקרא מתעסק. משהו. הרב סיודה, החלטות. לא יודע, הרב סיודה הם בגלל שלא רצה לחלוק אל הרבנות. הרי הרב סיודה חצה את הר הבית, ואחר כך אמר שהוא לא ידע כדי לא לחלוק על הרבנות הראשית. סברה. בית חרושת מעניין לסברות. זה טוב, כי מי שמביא טיעונים לא לעניין, סימן, שאין לו טיעונים לעניין. אז, תלמיד מרכז הרב, לקח את הרב צודה ואת הנזיר, והביא לכותל, דרך שער הריות. כלומר, עברו בהר הבית. אבל הרב סיודה לא ידע שזה הר הבית. יש שם בלגן אימים, ירו לכל הכיוונים. כשזה נודע לו, ודאי יצטייר נורא ביום. הוא לא ידע. ולא שהוא שיקר ואמר שלא ידע, כדי לא לחלוק על הרבנות הראשית. זאת אומרת, הוא ידע, ובכוונה נסע, אבל לא לחלוק על הרבנות הראשית. הוא אמר שהוא לא ידע. מה זה קשור לרבנות הראשית? לפני שנולדו כל הרבנות הראשית, כבר אסרו חכמי ישראל. לפני 100 שנה, 200 שנה אסרו. יש שם מודעה גדולה על הקיר, אחרי מלחמת ששת הימים. יש 100 גדולי הרבנים, לא קשור לרבנות הראשית? גם קשור, אבל לא רב. הרב קוק אסר בגלל הרבנות הראשית? הוא הרבנות הראשית. סתם. מונטפיורי. חשב שאפשר לעבור בהר הבית עם ערבים מרימים. הפריון כזה. לא נכון. החרימו אותו חכמי ירושלים. אבל פי שלו זכויות, הוא תרם, בנה וזה. טוב, אז אמרו, לא ידע או לא ידע, בסדר. ביטלו את החרם. קנה לו רוטשילד. אותו דבר, אותה טעות, אותו חרם. טוב, הוא לא ידע, טוב. נסלח. הרב קוק אמר על רוטשילד, פגימה בהר הבית כחגירת הציפורן היא שוקלת יותר מ1,000 יישובים שהוא הקים. העבירה הזאת, כף מוזניים, 1,000 יישובים שהוא הקים, שוקלת יותר. מה זה קשור לרבנות הראשית? זה לא חידוש של הרבנות הראשית. צודקת הרבנות הראשית. לא צריך להפסיק, יש פה עוד 7 שאלות מעניינות, פעם הבאה, כי ב-14:30 יש אזכרה לרב צוקרמן. טוב.